אין על הלקים של הקיץ. היום היא באה אליי עם דוגמה ספציפית מאוד בפינטרסט. בואו איתי לעשות לה את זה. התחלנו קודם כל בלהסיר את הלק הישן. על השואב אבק שלי אני שמה סוג של אלבד ששומר לי עליו נקי ומונע מהאבקה להיכנס אליו. החלפתי את הראש הסרה בראש להבה וניקיתי את כל האבקה בעזרת מברשת. את המניקור אני עושה על יבש ולא משתמשת במסיר קוטיקולה. דחפתי לה את האור בעזרת הדוחף אור והתחלתי לפתוח תעלה בעזרת ראש הלהבה. חשוב מאוד לשנות את הכיוון במשייף מחצי הציפורן. זה גם עוזר יותר וגם מונע ממנה להיפצע. למרות שבאגודלים זה נראה שיש הכי הרבה אור, תיזהרו, הם הכי רגישים. יש כמה דרכים להוריד את הקוטיקולה. אני בחרתי דווקא בגזירה במספריים. חשוב מאוד לגזור את הכל בחתיכה אחת ולא לעשות עצירות באמצע. בחלק הזה הכי חשוב לגזור כמה שפחות. אני יודעת שלפעמים זה נראה שיש הרבה אור לגזור, אבל תיזהרו, זה מטה. אחרי שסיימתי לגזור את הכל, אני מחתה בפד אלכוהול ללא סיבים. האורך התחיל להציק לה, אז היא ביקשה שאני אקצר. כשמשתמשים בקטר, עדיף לקצר פחות מאשר לקצר יותר. בשיוף תעשו את הפינישים האחרונים. אחרי ששייפנו את הצורה שהיא אוהבת, אני מחספסת לה את הציפורניים עם באפל. לפני שמתחילה את הלק, מחליפה את משטח העבודה למשטח חדש ונקי. אחרי המניקור המושלם, אני מתחילה למרוח מייבש הכנה לציפורניים. עכשיו אפשר להתחיל את הלק. אני מתחילה עם שכבה של בייס, שכבה דקה, לא אנטומי. חשוב למרוח ממש ביסודיות ולהגיע גם לקצוות. אני משתמשת בראבר בייס של קודי, שהוא בעצם גם האנטומי שלי וגם הצבע. שימו לב לצורת המריחה. אני מניחה כמות די גדולה קרוב לקוטיקולה ואני מתחילה למרוח אותה בעדינות. אני נעזרת במכחול דק, כדי שהחומר יישב לי בצורה הכי מסודרת שאפשר. כמובן לא לשכוח להפוך את הציפורן, זה השלב הסופי והחשוב ביותר. הוא גורם לציפורן להיות בצורה ממש עגולה כמו כיפה. אני ממשיכה ככה את כל הציפורניים באותה שיטה ובדיוק מושלם. תראו איזה מהמם יצא. עם פד ללא סיבים אני מנטרלת את השכבה הדביקה ומתחילה את הפרנץ'. את הפרנץ' אני עושה פשוט קל עם מכחול דק, פשוט מציירת בלי לסרטט, בלי לסמן, אבל בסוף זה עניין של נוחות. את הלק הזה קניתי ממש היום, ככה שלא ידעתי שהוא לא כל כך חתום בשביל פרנץ'. עשיתי 2 שכבות לכל אצבע. שימו לב לתנועות עם המכחול, אני מאוד עובדת בעדינות ולא שמה הרבה חומר במכחול כדי שלא יישפך ויצא לי לא מאוזן. ועכשיו הטופ, שמה שכבה כלילה ודקה, נותנת לזה דקה להתקרר ושמה שמן הזנה מסביב לכל ציפורן בנפרד. תראו איזה מושלם יצא. קיצי ברמות ומהמם. ותכתבו לי בתגובות אם זה דומה לתמונת השראה שלנו.